אזרחי ישראל, אני רוצה להרגיע אתכם. ההחלטה שהתקבלה אתמול באו"ם היא מעוותת, היא מבישה, אבל אנחנו נתגבר עליה. ההחלטה קובעת שהרובע היהודי הוא שטח כבוש. זה הזוי. ההחלטה קובעת שהכותל המערבי, הכותל, הוא שטח כבוש. גם זה הזוי. אין אבסורד גדול יותר מאשר לקרוא לכותל המערבי ולרובע היהודי שטח כבוש. ויש פה גם ניסיון שלא יצלח לכפות תנאים על ישראל בהסדר קבע. אתם אולי זוכרים שהאחרון שניסה לעשות זאת היה קרטר, נשיא עוין ביותר לישראל, שאמר רק לאחרונה שהחמאס אינו ארגון טרור. וקרטר העביר החלטות גורפות נגדנו באו"ם ברוח דומה, וגם זה לא צלח. התנגדנו לזה ולא קרה דבר. כל האמריקנים, הנשיאים האמריקנים, אחרי קרטר, עמדו בהתחייבות האמריקנית לא לנסות להכתיב תנאים להסדר קבע על ישראל במועצת הביטחון. ואתמול, בניגוד גמור להתחייבות הזאת, כולל התחייבות מפורשת של הנשיא אובמה עצמו ב-2011, ביצע ממשל אובמה מחטף אנטי-ישראלי מביש באו"ם. אני רוצה להגיד לכם שההחלטה שהתקבלה לא רק שאינה מקרבת את השלום, היא מרחיקה אותו. היא פוגעת גם בצדק, היא פוגעת באמת. תחשבו על האבסורד הזה. 500,000 בני אדם נטבחים בסוריה. רבבות נשחטים בסודאן. המזרח התיכון כולו עולה בלהבות, וממשל אובמה ומועצת הביטחון בוחרים להיטפל דווקא לדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, מדינת ישראל. איזו בושה. ידידיי, אני מבקש לומר לכם בערב חנוכה שזה לא יעזור להם. אנחנו דוחים את ההחלטה הזאת על הסף, כפי שדחינו את ההחלטה באו"ם שקבעה שהציונות היא גזענות. זה לקח זמן, אבל ההחלטה היא בוטלה. זה ייקח זמן, וגם זאת תבוטל. עכשיו אני אגיד לכם איך היא תבוטל. היא תבוטל לא על ידי נסיגות שלנו, אלא על ידי עמידה איתנה שלנו ושל בעלי בריתנו. אני מזכיר לכם שאנחנו נסוגונו מעזה, עקרנו יישובים, הוצאנו אנשים מקברים. זה עזר לנו משהו באו"ם? זה שיפר את היחס באו"ם? קיבלנו אלפי רקטות וקיבלנו באו"ם את דוח גולדסטון. אז אני אומר לכם מה שברור, אני יודע, לרוב רובם של אזרחי ישראל, אנחנו למדנו את הלקח הזה. לשם אנחנו לא הולכים. אבל אני רוצה להגיד לכם גם דבר נוסף. אנחנו לא לבד. אני שוחחתי אמש עם מנהיגים אמריקנים רבים. שמחתי לשמוע מחברי הקונגרס האמריקני, מדמוקרטים ורפובליקנים כאחד, שהם ילחמו בהחלטה הזאת בכל הכוח העומד לרשותם. שמעתי את אותם דברים בדיוק מידידינו בממשל הנכנס, שאמרו שהם ילחמו בהחלטה הזאת מלחמת חורמה. ואני שומע את זה לרוחב הגזרה של דעת הקהל האמריקנית והפוליטיקה האמריקנית. רפובליקנים, דמוקרטים, יהודים, לא יהודים. כששוחחתי עם מנהיגים אתמול בקונגרס ובממשל האמריקני הנכנס, הם אמרו לי בצורה הכי ברורה, נמאס לנו, זה לא יימשך. אנחנו נשנה את ההחלטה הזאת. אנחנו לא ניתן לאיש לפגוע במדינת ישראל. הם מצהירים שבכוונתם להעביר חקיקה
שתעניש מדינות או גופים שינסו לפגוע בישראל. הם אומרים שזה כולל גם את האו"ם עצמו. אני מזכיר לכם שהאו"ם מקבל 25% מהתקציב שלו רק מארצות הברית לבדה. בנאום האחרון שנשאתי באו"ם בנובמבר אמרתי שצפויה עוד סערה באו"ם לפני שיהיה שם טוב יותר. אנחנו ידענו שזה אפשרי, וצפינו שזה יבוא. ההחלטה שהתקבלה באו"ם אתמול היא חלק משירת הברבור של העולם הישן המוטה נגד ישראל. אבל, ידידה, אנחנו נכנסים לעידן חדש. וכפי שאמר אתמול הנשיא הנבחר טראמפ, זה עומד לקרות הרבה יותר מהר ממה שחושבים. בעידן החדש הזה יש מחיר גבוה, אני אגיד גבוה הרבה יותר, למי שמנסה לפגוע בישראל. והמחיר ייגבה לא רק על ידי ארצות הברית, אלא גם על ידי ישראל. שתי מדינות שיש לנו יחסים דיפלומטיים איתן, היו שותפות להגשת ההצעה נגדנו באו"ם. ולכן הוריתי אתמול להחזיר את השגרירים שלנו מסנגל וניו זילנד, הוריתי להפסיק את כל הסיוע של ישראל לסנגל, ועוד היד נטויה. אלה שיעבדו איתנו ירוויחו, כי לישראל יש הרבה מאוד מה לתת למדינות העולם, אבל אלה שיעבדו נגדנו יפסידו, כי יהיה מחיר מדיני וכלכלי לפעולות שלהם, יותר נכון, נגד ישראל. בנוסף, אני הנחיתי את משרד החוץ להשלים תוך חודש הערכה מחדש של כל ההתקשרויות שלנו עם האו"ם, כולל המימון הישראלי למוסדות האו"ם והנוכחות של נציגי האו"ם בארץ. אבל אני לא מחכה. כבר עכשיו הוריתי להפסיק מימון של כ-30 מיליון שקל ל5 מוסדות של האו"ם, 5 גופים שהם עוינים במיוחד נגד ישראל. כבר עכשיו לעצור את זה, והמשך יבוא. אנחנו במסע של שיפור מערכת היחסים שלנו מול מדינות העולם, וייקח עוד זמן, וגם את זה אמרתי, עד שהיחסים המשופרים שלנו עם מדינות ב5 יבשות ישתקפו גם בהחלטות שלהם במוסדות האו"ם. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו נוסף, ותקשיבו טוב למה שאני אומר. בהפוך על הפוך, ייתכן מאוד שההחלטה השערורייתית אמש תאיץ את התהליך הזה, כי זהו הקש ששבר את גב הגמל. ההחלטה מאמש היא מהווה צו גיוס כללי לכל ידידינו הרבים בארצות הברית ובמקומות אחרים בעולם, ידידים שמאסו ביחס העוין של האו"ם לישראל, והם מתכוונים להביא לשינוי יסודי באו"ם. ולכן הערב אני אומר לכם, בלשון מקורותינו, מהעז הזה עוד יצא מתוק, והבא לקלל עוד יצא מברך. כאן בערב חנוכה אני עומד ליד המכבים בני זמננו, חיילי צה"ל ופצועי צה"ל הגיבורים. אני מצדיע לכם, ואני אומר באופן ברור, האור יגרש את החושך, רוח המכבים תגבר, חג חנוכה שמח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.